مفتره غنيه زاني لما كان ليش دبري مش ايه فشار كانيتي ليشتي مثلنا لهولدتي مانويل لا راتا ايزا مسكنا افان אבל זה יעבור בירושה. זה אינו חולף עם הזמן. הזמן חולף, השעון נשאר. הנה יראה האדון, יש שעונים אחרים וכולם מדויקים. השעונים אצלי או שהם מדויקים או שאינם למחירה. אבל בפני זה אין כבר יראת כבוד בימינו. אפילו לא לסדר, אפילו לא לזמן. ועכשיו גם אתה אומר שצריך למהר? גם אתה בן? מה החיפזון? טוב, יש מנובלים. מיליון מנובלים. אז מה? גרמניה תישאר גרמניה, בעזרת השם. העולם לא ישתגע, זה יעבור. כמו כל דבר אחר, זה יעבור. מה פירוש לברוח? מה יהיה אם כל אחד יברח מכל מקום שיש בו מנובלים? זה קל מאוד, כן. תמכור כל מה שיש לך ותעבור את הגבול. תפסיק ללמוד באמצע הסמסטר ותעבור את הגבול. קל מאוד וילדותי מאוד. אתה מתאר לעצמך מה יהיה אם כל היהודים יתחילו לברוח? ולמה? מפני שקבוצת מטורפים החליטה שאין לנו זכות להישאר? ולמה רק יהודים? ולמה לא יברחו כל האנשים ההגונים? כל מי שלא ישתגע צריך לברוח לדעתך. הנה המורה שלכם, איך אתם קוראים לו? פאוסט? אתה יודע איך הם קוראים לו היום? יודן פרוינד. אז מה, הוא נבהל? לא עובר יום מבלי שיבקר אצלי. לא עובר יום מבלי שיבקר אצלי. אתה רוצה שאני אפחד יותר ממנו, בן? גם אתה נדבקת בטירוף? הנה הסכנה. כל החיים יתפוררו אם לא נדע לשמור על שיווי משקל, בן. אם רק כל אחד ידע להישאר על מקומו, לעשות את שלו. הם לא יחזיקו מעמד, אתה מבין? זמנם קצוב, כמו של כל אחד. אי אפשר להקדים אותו. אי אפשר למהר יותר מהשעות. אם אתה באמת רוצה לעשות משהו למען האנושות, זה כאן, ולא במקום אחר. והעיקר, לשמור על קור רוח. לא להפריז. רק לא למהר. הזמן לא יעשה את שלו בלי עזרתנו. זמן ריק, זה לא אומר כלום. זה לא אומר כלום.